יגיד מאוזנר, התובע. רבית מיכאל. כן, אחת לאחר השנייה. ואתם הייתם קוברים את הגוויות? אחר כך היו מניחים אותן. היה עלינו לקבור אותן. בבוקר היו אנשים אשר מלאכתם הייתה להשכיב את הגוויות, כך שתהיה רק שכבה אחת בכל פעם. היו מניחים כאן ראש וכאן רגל, הכל בשכבה אחת. ובמכונית השלישית הגיע מישהו שהכרת אותו, נכון? כבר עבדתי שם ימים אחדים, עד שהגיע מישהו. הגיעו בכלל כל אנשי העיר אשר הכרתי אותם. ובתוכם מי? הייתה שם אשתי ושני הילדים. וראית אותם כאשר הוצאו המכוניות? אני שכבתי ליד אשתי ושני הילדים ורציתי שיראו בי. ניגש אליי איש האס-אס ואמר לי, יש לך עוד די כוח, אתה יכול להוסיף לעבוד. הוא נתן לי 2 מכות ודחף אותי להמשיך בעבודה. ובאותו ערב ניסית לתלות את עצמך. אני באתי באותו ערב הביתה וביקשתי לאבד עצמי לדעת בתלייה, אלא שהחברים לא הניחו לי ואמרו, כל עוד עיניך פקוחות, ישנה עוד תקווה. לך, כי אולי תציל את עצמך, תנצל. זה היה בתקופת ראש השנה האזרחית החדשה. ואחרי 3 ימים ברחת משם. אחר כך היה ראש השנה האזרחית ולא עבדנו. התחלנו לחשוב, חברים אחדים ואני, כיצד להימלט משם. עוד היה כוח בידינו. חשבנו שעלינו לנסות. או שנמלט את חיינו או שלא נמלט, אבל עלינו לנסות לצאת משם. אנחנו נסענו. זה היה אחרי היום טוב, אחרי ראש השנה. חזרנו מהעבודה הביתה במשאיות. בכל משאית היו 15 אס-אס. מאחור היה חלון, אשנב קטן, שאפשר היה לסגור אותו, ואז סגרנו את החלון. רק הספקנו להוריד את החלון, את האשנב, וכבר היינו בחצר, ודיברנו על כך שלמחרת היום נמהר ונוריד את האשנב, ומי שיצליח ימהר ויקפוץ וימלט. למחרת, כשלקחו אותנו לעבודה, את חבריי לקחו לאוטובוס, ואותי הטעינו על המשאית. וכשהמשאית הייתה ביער, פנית לאיש האס-אס וביקשת סיגריה. כשנסעתי במשאית היה לי ברור שהשני שנסע באוטובוס בוודאי יקפוץ, והחלטתי, גמרתי אומר, שעליי לתקף עצה כלשהי כשאוכל לקפוץ גם אני. אם הצליח טוב, אם לאו, לאו. אנחנו ישבנו למעלה, אנשי האס-אס ישבו למטה. קמתי וניגשתי אל איש אס-אס אחד וביקשתי שייתן לי סיגריה. אז הוא נתן לי סיגריה. אני אמנם איני מעשן בדרך כלל, אבל הדלקתי את הסיגריה בפי, ובדרך חזרה למקומי אמרתי, הנה הוא מחלק סיגריות, קומו כולכם ובקשו ממנו, כך שכולם קמו לבקש סיגריה. נשארתי במקומי, היה לי סכין קטן. חתכתי את הברזנט של המשאית וקפצתי. קפצתי הצידה, חבטתי את ברכיי, נמלטתי ליער. ירו אחריך, אבל לא פגעו בך. כן, אני הכרתי היטב את כל היער ואת כל הסביבה, כך שהתמצאתי בקלות. אלא שעל דרכי היה כביש. כשהגעתי לכביש ראיתי שהיה שם איש אס-אס. אני הרגשתי בו, אבל הוא לא ראה אותי. הוא היה במרחק של 100 מטרים ממני. אני חציתי את הכביש לבסוף והגעתי לביתו של עיקר. הייתי שם 48 שעות. היה שלג, אבל העיקר לא ידע שאני בביתו. כשהייתי במתבן שמעתי שאנשים מדברים על כך שברחו 2 אנשים מחלמנו. אתה פגשת את השני שברח? כן. אבל הוא נהרג אחר כך בזמוש. אוקיי. הוא שואל אותו אם הוא נהרג בזמוש, אני הוא עוצרת. לא יודע מה קרה לו. אני אוכלת אותו. הוא שואל פה